ידוע שהחפץ חיים, זכר צדיק לברכה, היה מעורר שנים רבות ופרסם ברציפות במודעות בכל מיני אופנים בנייני צניעות, והיה מזהיר וצועק ומתריע שעומד חס שלום להופיע גזירה נוראה בעולם אם לא יתקנו את עניין הצניעות. גם כתב לכל רבני ישראל לעוררם שכל הצרות והגזרות שהיו אז הם מפני חוסר צניעות, וביקש והתחנן שיעשו כולם מאמץ גדול לתקן את המצב, ואם לא כן עומד להופיע גזרה נורא חס שלום. ולא שמו לב מספיק לדבריו הקדושים, מפני שהיו תפוסים ותרודים כל אחד ואחד עם צרותיו ותרדותיו הפרטיים, ולדאבוננו קרה מה שקרה, שסמוך לזה, אחרי כמה שנים, הייתה מלחמת העולם השנייה הנוראה, לא עלינו, ונחרב רוב בניין של כלל ישראל השם מרחם. וביאור דבריו הקדושים יש להבין, שאף על פי שיש עוד עבירות גדולות שיכולים לגרום כל זה, בכל זאת העניין הוא כך, שכל העוונות, אף על פי שמעוררים כתרוג בשמיים, הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו מגן עלינו נגד הכתרוג, על פי מידתו, שמעריך אפיו אפילו לרשעים וחייבים, עד שמגיע חס שלום למצב של גדול עוונו מנסו. וההגנה היא, על ידי שמשר שכינתו בינינו, כמו שכתב, השוכן איתם בתוך תומעתם ונמצא איתנו בגלותנו, ככתוב בישעיה, למענכם שלחתי בבלה, ועל ידי זה אין מידת הדין יכולה לפגוע בנו, אבל חטא בפריצות הרי הוא גורם סילוק השכינה מאיתנו, כמו שכתוב ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחוריך. ונמצא חוסר הצניעות הוא הגורם מניעת ההגנה, וממילא מתעוררים כל הכתרוגים על כל החטאים ביחד, ועל ידי זה חל עלינו חס שלום כל הפורענויות על כל חטאינו ביחד. והנה היום שישנם כל כך הרבה צרות לא עלינו, נוסף לפחד והאיום ממלחמה בכל העולם כולו ממדינות הערביים, והפחד והאיום ממחבלים, בוודאי יש לשים לב לדברי החפץ חיים, שבוודאי חוסר הצניעות הוא המגדיל על העולם את החרון אף הגדול, ומעורר עלינו הצרות והפורענות חס ושלום על כל חטאינו. על כן בואו נזדרז להתעורר ולא להחמיץ ההזדמנות, ונתקן ונשפר ונהדר עניין הצניעות, ונשפיע גם על האחרות כל אחת ואחת כפי יכולתה, ועל ידי זה יתווספו לנו זריחויות להגן על כולנו ולהשרות שכינתו בתוכנו, ולשמור על עתידנו מלרדת עוד במצב הרוחני, ושלא יצליחו רשעי עולם להפיק זממם חס ושלום. מה שהכלבים צועקים ונופחים בלי הרף ומתעוררת כיום בכל העולם כולו שנאה גדולה כל כך נגד כלל ישראל, ומיודע מה עוד עלול להיות חס ושלום אם לא נתקן חיש מהר את המצב. יש להן לבנות ישראל לשים לליבן גודל ההפסד הנגרם על ידי הירידה במצב הצניעות, ועל אחת כמה וכמה לשים לליבן שבידן זכות וכוח עצום לעזור לכל הכלל לעצור המגפה והצרות ולהמשיך את הגאולה השלמה, כמו שאמרו חז"ל, שבזכות נשים צדקניות עתידין להיגאל, ויש לכל בת ישראל לשים לליבה שבזה שתשפר אפילו רק את עצמה תצליח לעצור לפחות חלק מהמגפה, ואף אם תציל רק נפש אחת מישראל,
כבר יהיה לה בזה זכות עצום, כמו שאמרו חז"ל, המקיים נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא, כי נחשב לזכותו כאילו הציל ממוות כל צאצאיו וצאצאיו עד סוף כל הדורות. יכול גם להיות שזאת תהיה קרובתה, שכנתה או חברתה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.